משבר נדל"ן, זה מה שאנשים אומרים שאנחנו נמצאים בו. עכשיו, מאי 2025, אנחנו נמצאים במשבר נדל"ן. ואני טוען, לא משבר. כן, יש האטה, אבל משהו אחר. תנו לי דקה וחצי, אני אסביר לכם. תראו, המצב בו אנחנו נמצאים כרגע לא התחיל ב7 באוקטובר עם המלחמה. היו 3 שלבים שהובילו למצב בו אנחנו נמצאים כרגע. הדבר הראשון היה שבאוגוסט 22 העלו את הריביות בצורה קיצונית, מ-1.65 של פריים בבנק ישראל, ותוך חודש וחצי בום ל6%. הדבר הזה יצר האטה מוחלטת. ולמה עשו את זה? כי הייתה אינפלציה. אחרי הקורונה עלייה, מדינת ישראל הגיעה לאינפלציה, בום, עצרו את האינפלציה על ידי זה שהעלו את הריביות בצורה קיצונית. זה עצר לגמרי, או כמעט לגמרי, את רוב העסקאות של אנשים שרצו לקחת משכנתאות ונעצרו. מיד לאחר מכן היו בחירות, ביבי זכה בשלטון, רפורמה משפטית, כן רפורמה, לא רפורמה, כל מדינת ישראל ירדה לרחובות והפגינו. הדבר גרם עוד יותר להאטה משמעותית בכמות העסקאות. אנשים לא היה להם את הכוח, את היכולת, את הרצון, ובטוח לא עם ריביות כאלה לקנות בתים. לאחר מכן זה קצת התאושש, יוני פחות או יותר, יוני-יולי 23, התחלנו לראות זרימה בעסקאות בנדל"ן, וכולנו ידענו שבאוגוסט מאוד חלש. ספטמבר, חגי ישראל, ציפינו שלאחר מכן יהיה בום, והיה בום גדול ונורא. זה המלחמה, מלחמת חרבות ברזל, שהביאה להאטה מוחלטת או עצירה מוחלטת של זה. אז למה אני אומר שזה לא משבר? אנחנו עכשיו נמצאים 2.5 בתהליך של האטה מוחלטת, שכמעט ואין עסקאות, כמות העסקאות ירדה בצורה קיצונית, ועוד יותר מזה, בעת חרבות ברזל, כל החלקים הצפוניים והדרומיים של מדינת ישראל, ועוד יותר ויותר מזה, החלקים שיושבים על הגבול, פונו מבתיהם, עצירה מוחלטת. אז למה אני אומר שאין באמת משבר? יש האטה. תראו, יש דבר מדהים שאנחנו אומרים תמיד, השקל חזק, השקל חזק. כן, השקל חזק, אני טוען שגם הנדל"ן בישראל מאוד מאוד חזק. למה? כי אנחנו לא רואים ירידת מחירים דרסטית. מה שאנחנו כן רואים זה, שבגלל שיש כמות עסקאות הרבה יותר נמוכה, אלה שכן מוכנים למכור, כי הם כן צריכים להתקדם לשלב הבא בחיים שלהם, מוכנים לרדת, והירידה היא מאוד מאוד מינורית. 10%, 12%, לא כזה גדול. כמות העסקאות ירדה בצורה חדה, כן. לדוגמה, מחוז צפון, מחיפה צפונה 32%, לעומת תל אביב שפחות מ-20%, ופחות ממרכז, מדרום, שזה גם כן בסביבות ה-20%. ביישובים קיצוניים, כמו אלה שעל הגבול, אדמית, חניתה, שלומי, דברים כאלה, ירידה של 60%. אבל הממוצע השתנה בעקבות כמות העסקאות, ואז זה נראה שיש ירידה. אבל איפה הגדולה האמיתית? איפה הגדולה האמיתית שאני טוען שאין פה משבר, אלא יש פה רק האטה, ואני עוד יותר מזה טוען שהנדל"ן הוא חזק? המחירים לא ירדו בצורה קיצונית. תסתכלו מה קרה ביוון לפני 10 שנים. כשהייתה בעיה, בום, היה קריסה טוטלית. ב-2009, משבר הסאב-פריים בארצות הברית, קריסה מוחלטת. תראו מה קורה עכשיו בימים אלה באוקראינה. באוקראינה, כן. המלחמה שמה, קייב, המחירים ירדו לאפס. אפס! חלקים נרחבים במדינה ענקית, אפס. פה אנחנו בזמן מלחמה, בזמן משבר, כלכלי וכו' וכו' וכו', ועדיין אין פה משבר נדל"ן, המחירים ממשיכים לעלות. אתם יודעים מה? לא לעלות, להישאר. זה מראה על חוסן מדהים של הנדל"ן בישראל. מה המשמעות של הדבר הזה? 1, אנחנו נמצאים במדינה חזקה. 2, הנדל"ן הוא חזק. 3, אתם רוצים להשקיע? תשקיעו בישראל. זה הזמן ותמיד. המדינה הזאת מדהימה. עם ישראל חי.